לכם מהו, אבל לפניו אנחנו נעשה הקדמה, משהו יווני. ואני אגיד לכם איך זה קרה. אני הייתי בכנס, וכשנגמר הכנס ידעתי שיש פסנתר באיזשהו מקום, קבעתי מישהו ללכת לנגן על הפסנתר דמות, אבל כשאנחנו מגיעים לפסנתר, אז יושבים שם יוונים, יוונים אמיתיים, לא יהודים יוונים או משהו, והם שרים רמבטיקו. ואז אמרתי, וואו, מה שהם שרים זה כל כך מתאים בתור הקדמה לשיר של הלדינו, אז אנחנו נעשה לכם, קודם תהיה הקדמה רק דרור ואני. מה, אתם יודעים ביוונית לשיר? לא, בלי מילים, זה מגינה. מגינה? קלימרה קלימס. ואז השאלה אם אתם תדעו מה השיר שאנחנו עושים לו הקדמה. מה אחרי לך עם בית הברנה ביוון? כל איזה... עכשיו לא רק את זה תרקוד.